ההקלטה מוגשת באדיבות המרכז הבינלאומי למחשבת ישראל על שם גולדשטיין גורן. הרצאתו של פרופסור זאב גריס במסגרת הסדרה הספר כסוכן תרבות של עם הספר. הרצאה ראשונה, בין כתב יד לדפוס, המעבר מהדקת כתבי יד לדפוס. מאזינות ומאזינים יקרים, שלום לכם. במסגרת תוכניתנו אקדמיה באלף, אנו פותחים היום סדרת הרצאות חדשה שכותרתה הספר כסוכן תרבות של עם הספר, ואורחנו בסדרה הוא הפרופסור זאב גריס. שלום לך. שלום וברכה. אמנו באולפן ידידי הטכנאי יוסי תנורי, כאן אפרים יעקב. כאמור, נושא הסדרה הוא הספר כסוכן תרבות של עם הספר, וקודם לכל אני רוצה להציג בפניכם בקצרה את הפרופסור זאב גריס. הפרופסור גריס מלמד במחלקה למחשבת ישראל באוניברסיטת בן גוריון בנגב, מתמחה שנים רבות בתולדות הספר היהודי שבדפוס, פרסם עשרות מאמרים ושלושה ספרים בנושא, והספר האחרון שפרסם הוא הספר כסוכן תרבות בשנים תס תרס 1700-1900, הספר האור בספרייה על שם הלל בן חיים בהוצאת הקיבוץ המאוחד, והפרק בו נפתח היום פרופסור גריס הוא בין כתב יד לדפוס, המעבר מעתקת כתבי יד לדפוס. ואני רוצה לשאול אותך, האם יש לעם הספר יחס מיוחד לספר? זו שאלה טובה מאוד בשביל פתיחה, כי למרות שאנחנו אחד העמים עם היסטוריה ארוכה ביותר של אלפי שנים, המצאי של הספרים מהתקופה שלפני הדפוס, והמצאי של הספרים עד ההדפסות בהצף במאה ה-19, הוא איננו גדול. אפשר להגיד אפילו שהוא קטן. והדבר הזה הוא מעלה כל מיני תמיעות. ישנם חוקרי תרבות הספר בכתב יד, כמו הפרופסורית קולט סירת, שעסקה הרבה בספר בכתב יד, בפלאוגרפיה, ואחראית לחיבורים חשובים ביותר, שאומרים שהמצאי לא משקף את מה שהיה בתקופות שונות, כי הרבה מאוד הושמד, עבד, נלקח, נגנז, נשרף. בוודאי שזו טענה שיש באמת. יחד עם זה, צריך לזכור שבמשך דורות רבים, העם היהודי, ולא רק הוא, אלא גם העמים באגן הים התיכון, ובדרומה של אירופה, שיש להם תרבויות עתיקות, הם קיימו מסורת של שימור תולדות האומה, המיתוסים של האומה, האפוסים שלה, באמצעות זכרנים ששיננו בעל פה את המסורות, והעבירו אותם, אין באמצעות של אפוסים, שירה, ואין באמצעים אחרים יותר פרוזאים, בהופעות שהם הופיעו בפני אוכלוסיות רחבות. בעם היהודי, במיוחד לשם שימור המסורת הקנונית, התפתחה קבוצה של זכרנים ששמה מונצח בשם תנה, אדם ששונה וחוזר על מה שהוא למד בעל פה כדי שהוא ישנן את הדברים. המסורת הזאת של שינון וקביעה בראש של הידע שרוצים לשמר אותו, להעביר אותו, בין שהוא יהיה אפוסים או שירה או מערכת של חוק והלכה, במקרה של ספרות תנאים שלנו ואחר כך ספרות האמוראים, המסורת הזאת, אמרתי, משותפת ליוונים, למקדונים, לסרבים וליהודים, אם אנחנו לוקחים רק באזור הקרוב לנו. עכשיו, העניין הזה של הזכרנות והשימור של המסורות בעל פה הוא חשוב ביותר, מכיוון שלמעשה עד לדור האחרון זה הייתה מסורת בכל מערכות החינוך, ובכלל זה במערכת שאני התחנכתי בה, שהיו צריכים לשנן דברים מסוימים, כל התלמידים. הזכרנים היותר טובים ביניהם זכרו לימים רבים, הזכרנים הפחות טובים לא זכרו לימים רבים, אבל בוודאי שנקבע משהו בתודעתם למשך כל ימי חייהם. כדי שהעניין הזה של החשיבות של המסורת של בעל פה יובן, אני
אספר סיפור מן החיים. לפני כשנתיים הוזמן מורי, הפרופסור אלי שוויץ, שכבר היה בגבורות, לבוא ולהרצות על הספרות העברית ויחסה אל עולם החולין באוניברסיטת בן גוריון, אוניברסיטה שבה אני מלמד. באתי להרצאה ואלי דיבר בעל פה, וכשהוא גמר לדבר, מרצה נמרצת מן החוג לספרות אמרה לו, הייתכן שאתה ציינת שיחסו של ביאליק הוא כזה וכזה, ואילו החוקר הזה כתב כך והחוקר ההוא כתב כך. אלי הביט בה ואמר לה, במקום שאני אגיד מה חוקר אחד כתב ומה אני חושב על זה, אני עכשיו אצטט בעל פה את אחד החלקים החשובים של מתי מדבר של ביאליק. ואלי עמד וציטט מילה במילה לפני קהל שכלל כ-30 איש לאורך של כ-10 דקות את מתי מדבר של ביאליק. הקהל היה עמום, וגם אני בתוכו, מהדיוק הרב והזיכרון המופלא. כשנגמרה ההרצאה ניגשתי לה ואמרתי לו, אלי, אני לא ידעתי שאתה זכרן כזה. הוא אמר לי, של שני דברים. אמרתי לו, של איזה דברים? הוא אמר לי, של התנ"ך. הוא אומר, אני יודע אותו בלי הגזמה כמו התימנים, שגם הם שיננו את התנ"ך, וביאליק. אמרתי לו, וכיצד הגעת לזה? הוא אמר לי בתשובה שאמו המנוחה אמרה לו כשהילד, מה שאתה קורא ואתה מאוד מאוד אוהב, תשנן אותו. ואהבתי מאוד את התנ"ך ואהבתי מאוד את ביאליק. את שניהם אני שיננתי, וזה נשאר לי לכל ימיי. איך היא הגיבה? איך המאירה הגיבה? המאירה לא הגיבה, היא הייתה עמומה, כמו כולם. עכשיו, התופעה הזאת של זכרנים ישנה גם בתוכנו. אנחנו מעריכים אותם מאוד, ולמעשה כל מי שהתנסה בהוראה וכתלמיד יודע שכאשר עומד מרצה לפניך או מורה והוא שולף את הידע ישר מראשו, הידע הזה ניתן לביקורת, במיוחד אם הוא אומר מאיפה הוא שאב אותו, מאיזה ספר ומאיזה מהדורה, והטובים שבזכרנים אומרים גם מאיזה עמוד, והסטודנטים החרוצים, ואני ניסיתי להיות כזה, רצתי תמיד לבדוק את המרצים שלי שדיברו כך בעל פה, ולגבי כמה מהם השתעתי אכן עד כמה הם דייקו במה שהם אמרו. וכאן אני רוצה בהקשר הזה להגיד דבר אחד אקדמי, והוא שיש מאמר מאוד יפה של הפרופסור יעקב זוסמן במחקרים לזכר אורבך, זה בקובץ מחקרי תלמוד ג', ששם הוא הכתיר את המאמר של מעשה גודלו כספר, כ-180 עמודים ומעלה, תורה שבעל פה פשוטה כמשמעה. ושם הוא מוכיח בצורה מקיפה ויסודית את העובדה שחכמינו לאורך 1,000 שנה ומעלה, הם שימרו בראש וראשונה את המסורות התורניות בעברה בעל פה. הזכירה והידיעה בעל פה הייתה מאוד חשובה. אבל כדי להמחיש לשומע שאין אני זה... אני עצמי גדלתי בסביבה שבה זקני תימן ידעו משנה על פה, תנ"ך ואיוב. בעל פה, ודאי. כדי להמחיש לשומע בעוד דוגמה אחת משלנו ודוגמה אחת מאומות העולם את חשיבות הידיעה בעל פה והקביעה בזיכרון, סיפר לי חבר שהיה תלמיד צעיר של גאון התלמוד במאה ה-20 ובעולם האקדמי נחשב לגאון הגאונים, הפרופסור שאול ליברמן, שכשנפטרה אשתו ישבו בביתו לנחם אבלים, וכמנהג יהודים אומרים פרקי משניות. ליברמן ישב בקרב תלמידיו והוא התחיל להגיד בעל פה מדיני תוארות דווקא, שבדרך כלל לא לומדים אותם, בחר אחד הפרקים והתחיל להגיד אותו בעל פה. למרות שעבר פטור מדברי תורה. אמת. כן. ואז כשהוא גמר את הפרק הראשון, נעץ את עיניו בתלמידו הוותיק שמה פרידמן, והכל הבינו ששמה אמור להגיד בעל פה את פרק ב' מאותה המסכת. שמה הלבין, אבל הוא הצליח תוך מאמץ להגיד את כל פרק ב'. ובזה זה נגמר, באותה ישיבה. ועכשיו סיפור מאומות העולם כדי להראות את החשיבות. מעתיק עברי הוציא את הספר מוזני צדק, המיוחס לאלרזלי,
ויצא הספר במהדורה בסוף המאה ה-19, והמהדיר הכניס בתוך המבוא שלו סיפור מאוד מעניין על אל-רזאלי, מגדולי הפילוסופים והמיסטיקאים והוגי הדעות באסלאם. ושם הוא סיפר סיפור שאל-רזאלי החליט לנסוע לארצות המזרח, להפליג בספינה ולאסוף ספרים שהם מצע התרבות. אסף אל תיבה הרבה ספרים בכתבי יד, עלה על ספינה והפליג איתה חזרה לביתו. מעשה שטן את הספינה תקפו שודדי ים והשתלטו עליה, ורצה הגורל שאיזה ספינת משמר רדפה אחריהם וכמעט שהשיגה אותם. רצו שודדי הים להקל מעל הספינה שהם תפסו את מסעה כדי שהיא תוכל להפליג יותר מהר, הרי ההפלגה הייתה באמצעות משוטים ומפרסים, ואז החלו לזרוק מעל סיפון הספינה ומבטנה כל מה שלדעתם היה כבד והיה מכביד על מנוסתם. הגיעו אל הזקן אל-רזאלי ששב על תיבה על הסיפון, ואמר לו אחד השודדים, זקן, קום מהתיבה, אנחנו רוצים לזרוק אותה לים. אמר לו אל-רזאלי, והרי בתיבה כל חוכמתי. אמר לו השודד, אם כל חוכמתך בתיבה, היא איננה שווה אלא שיזרקו אותה לים. היא צריכה להיות בראשך. כבר אמרו במאה הביניים, כל מלאכה שאינה נכנסת עם בעליה לבית המרחץ, אינה מלאכה או אינה אומנות. אכן כך, אכן כך. עכשיו, את כל המעשיות האלה הבאתי כראיה לכך שהידיעה והזכירה בעל פה היא הייתה והיא נשארה מסד מאוד חשוב לשמירת מסורות והעברתם בחברה שלנו היהודית וגם בחלקים ניכרים מהחברה הכללית. ומכאן אני עובר ליחס לספר שבו פתחנו ואמרתי, מצאי הספרים איננו גדול עד להדפסות בהיצף במאה ה-19, בין בכתב יד ובין בדפוס. אבל קודם לזה, אני רוצה לשאול אותך, מה בדבר ארמונות הזיכרון שפותחו בימי הביניים? כל הנושאים של אימונים, לזכור טקסטים בעל פה, זאת התורה שלמה בימי הביניים. בוא נגיד כך, גם בחברה שלנו וגם בחברה הלא יהודית, אכן באמת מגיל לינקות בודדו וסינו קודם כל את הזכרנים, את אלה שהם זוכרים, ואחר כך עשו באמת אימונים להשבחת הזיכרון ולקביעת הזיכרון. זה מאוד מעניין שיש אצל אחד מגדולי הסופרים העבריים והמחברים בכל הדורות, איש מרתק, חיים יוסף דוד אזולה היחידה, יש שבחים שמסופרים עליו שאסף אותם המנוח פרופסור מאיר בניהו, ושם הוא בין השאר אומר לקוראיו באיזה חומרים עליהם להשתמש, שיקויים שהם משביחים את הזיכרון. ברפואה העממית גם לזה היו כמה וכמה דברים. העניין של החזרות כדי לקבוע בתודעה, חזרות לשם שינון, הוא אחת מהפרקטיקות הידועות ביותר. החזרות האלה אגב הם מן המאפיינים הבולטים ביותר בספרות המיסטית הקדומה ביותר שלנו, ספרות ההיכלות, ששם הם שימשו לא כל כך להכשרת זכרנים, אלא ליצור איזה מין מפתח כניסה או מנטרה, שאתה אומר אותה הרבה פעמים, ואתה איתה מגיע לאיזושהי התפשטות מן הגשמיות שלך, וליכולת להיכנס ל... אני לא יודע אם לקרוא לזה מצב טרנס, אבל מצב שמוציא אותך מתוך המציאות החומרית שבה אתה נתון אל מצב אחר. אני ברשותך רוצה לחזור אל העובדה שאין לנו כל כך הרבה כתבי יד וספרים, וקודם כל לתת כמה וכמה נתונים. בכלל במה שנוגע לכתבי יד ששרדו בעם היהודי מהספרות הקנונית, הספרות המקודשת שלו, יש לנו תמיהה גדולה על ההיסטוריה ועל עצמנו, שכן להוציא מגילות מדבר יהודה שנמצאו כבר בשנות ה-40 בחלקים ראשונים, ולאחר מכן נמצאו עוד מגילות שהן כנראה נכתבו בתקופת הבית השני, למעשה רוב ככל כתבי היד היהודיים הם ימי ביניימים ואפילו ימי ביניימים מאוחרים, כאשר
לפני המאה העשירית אין לנו כמעט בכלל כתבי יד, יש לנו חלקי כתבי יד שנמצאו בכריכות של קודקסים וספרים של נוצרים שהשתמשו בהם בשימוש משני, ולמעשה אפשר להגיד שהספרות הקנונית העיקרית, שהספרות התורנית ההלכתית, תורה שבעל פה, כתבי יד טובים שלה, של המשנה למשל, אין לנו מלפני המאה ה-11, ובכלל כתבי יד בכמויות שאפשר לקרוא להם יותר משמעותיות, דהיינו כמה עשרות כתבי יד לחיבור שהוא חיבור ישן, אין בידינו מלפני המאה ה-13. רוצים החוקרים להסתמך על כתבי היד שנמצאים בידיהם, ומוצאים את עצמם שום עובדים עומדים בפני קשיים. כך למשל מסתבר מהעבודה הפוליוגרפית והקוטיקולוגית שנעשתה בבית הספרים הלאומי, שבראשם עמדו בזמנו הפרופסורים מלאכי בית אריה וקולט צירת שהוזכרה כבר, מתברר שיש לנו רק 25% מכתבי היד שהם בכלל מתוארכים. ומתי הם נכתבו? לגבי בעלויות של כתבי יד גם יש לנו על מיעוט. זאת אומרת שהחלק הארי של כתבי היד היהודיים שהגיעו לידינו הם כתבי יד שצריכים המומחים להחליט על זמנם ועל מקומם, הזמן שבו הם נכתבו, המקום שבו הם נכתבו, על פי שיקולים פלאוגרפיים וקודיקולוגיים של טיב כתב היד, סוגו, טיב החומרים שהשתמשו בהם, בין בדיו, בין בנייר שזה מאוחר, או באורות, או תקופות קדומות יותר, היה לנו פפירוס, בימי הביניים בעיקר מדברים על כתיבה על אורות. כך שהמצאי שהגיע לידינו, אמרתי, מתקופה של כתבי היד עד בו הדפוס, הוא מצאי שכדי להמחיש מה שאני אומר, ספר רב כתבי יד זה ספר שיש לו 40 כתבי יד עד לבוא הדפוס לעולם. יש לנו מעט מאוד ספרים מן הסוג הזה עד לבוא הדפוס, רוב הספרים שרדו לנו כתבי יד מעטים. עכשיו עוד דבר מעניין שצריך לומר בהקשר הזה, השרידות של ספרים, למה ספרים מסוימים התחבבו והעתיקו אותם, או מדוע דווקא הם שרדו ולא אחרים, עם כל ההסברים הנעים של השמדות ופגיעות, עדיין יש לנו תמיות גדולות מאוד בהקשר הזה. ואדגים את דבריי. כמה ספרים שזכו ונשאר כתב יד יחיד שלהם, הם התגלו ללומדים כספרים תמהים הלומדים היום, איך זה שבמשך דורות לא גילו אותם, לא העתיקו אותם, איך שהם נשתכחו. ואני אתן שתי דוגמאות. הדוגמה הראשונה זה ספרו של החכם הפרובנסלי, רבי מנחם בן שלמה המאירי, שהיה מגדולי תלמידי חכמים, ממשיך מסורתו של הרמב״ם, והוא כתב חיבור גדול שהוא בעצם ביאור על הגמרא, שבמאה ה-19 שרד ונמצא כתב יד יחיד שלו בעיר פרמה שבאיטליה. מעשה חסד עשה עם עם ישראל ועם הספר אברהם סופר, שהתחיל להדיר מסכת אחרי מסכת את בית הבחירה של המאירי, שהיה פרשן, כפי שאוהבים לומר, פשטני, דהיינו הסביר בצורה בהירה את הסוגיות, וגם הוסיף את ההיבטים שנראו לו חשובים לפסיקת ההלכה בתוך הלימוד של הסוגיות שהוא הביא אותם בבית הבחירה. הוא אגב שימש לאחר מלחמת ששת הימים לקבוצות דתיות שבלשונן הן שוחרות שלום, כאסמכת לזה שצריך להתייחס לגויים, דהיינו ערבים אשר גרים באזורים הנכבשים, כאל גרים תושבים, שזאת הגדרה שכבר חז"ל נתנו אותה לעמי הארץ, שלמעשה לא היה הבדל גדול בינם לעם ישראל, כי הם שמרו על שבע מצוות יסודיות שעם ישראל שמר עליהם, והיה להם בזכות זה זכות קניין בקרקע, עמידה בבית דין, רק הם לא היו יהודים. המאירי כך כתב על הגויים בני זמנו שמאמינים
באל אחד, מוסלמים ונוצרים כאחד. ואמרתי, לכן הוא שימש כאסמכתה. עכשיו, למה הכתב יד שלו לא הועתק במשך מאות שנים? למה לא השתמשו בו? יכולים להיות כמה הסברים. אחד ההסברים שנראה לא הסבר מספק לגמרי, שמעתי פעם מפרופסור חשוב, שיכול להיות שבדורות שבהם הוא כתב, הייתה למדנות הרבה יותר חריפה וטובה בין גדולי וטובי הלמדנים, לא נזקקו לזה, אבל כידוע רוב הלמדנים בכל הדורות וגם בזמננו הם הלמדנים הבינוניים, בוודאי שהיו זקוקים לספר הזה. ספר שני שאני אזכיר אותו, מהספרים שלא זכו וזכו רק במאה ה-20 להופעה, זה ספרו של החכם הספרדי רבי ישראל אל נקווה, שהוא כתב חיבור מוסר עצום בשם מנורת המאור. החיבור הזה שרד בכתב יד, והוציא אותו המלומד איימן גרשום אנלאו בשנות ה-30 למאה ה-20. מעשה הפלא הוא שחיבור בעל אותו שם, ולמעשה תוכן קרוב ובחלקים זהה לגמרי, מעת רבי יצחק אבואב, נדפס, אפשר להגיד, כמה עשרות פעמים. ההבדלים בין שלי החיבורים הם מעוררים מחשבה, וכרגע אינני נכנס למחלוקת, שאינני יודע אם הסתיימה לגמרי, אם כדעת המנוח ישראל משה תשמע, אל נקווה העתיק את הדגם מאבואב ולא להפך. העובדה היא שספרו של אבואב הוא מאוד למדני, הוא מיועד לא לאוכלוסייה רחבה של אנשים יודעי קרוא בלשון הקודש. ספרו של אל נקווה כתוב בעברית נפלאה, רצה וזורמת, אשר הקורא בימינו, ואני מניח שגם במאות קודמות, היה צריך לאהוב את לשון הזהב הזאת, הלשון הנאה הזאת, שיש בה לא מעט מעשיות, ובין השאר הוא אחד החיבורים הראשונים שמעתיק הרבה מעשיות מספר הזוהר. הדבר המעניין לגבי החיבור הזה, זה שהיו בני דורות קודמים שמצאו בו עניין, והראשון שבהם הוא אליהו דוידש, תלמידו של רבי משה קורדוברו במאה ה-16, שבסוף ספר המוסר הקבלי שהוא כתב, ראשית חוכמה, העתיק כמה פרקים מספרו של אל נקווה, פרקי דרך ארץ ופרקים שעוסקים ביחסים בתוך המשפחה, פרק גידול הבנים, ויתרה מזאת, מחבר שני, יהודה חלץ, קיצר את הספר לספר שקרא לו ספר מוסר. עכשיו, הסיפור של ספר מוסר שהוא קיצור עברי של הספר גדול הכמות של אל נקווה, לעצמו מעניין. תפוצתו ודפוסיו בשפה העברית אינם גדולים, אבל קראו בו ולמדו בו מחברים שכתבו ספרים פופולריים להם עשרות מהדורות ביידיש, ספרי מוסר ביידיש, וסיפורי מעשיותיו ודרושיו של אל נקווה במקצוע של הקיצור של יהודה חלץ עברו לפחות לשני ספרים שאזכיר אותם שהם בולטים מאוד. זה ספר לב טוב של רבי אליקום מפוזנה וספר שמחת הנפש של רבי אלחנן קירכן, ספרים שכאמור יש להם המון מהדורות, אבל הם היו ביידיש, בלשון הדיבור של היהודים. אז הייתה איזה הכרה בספר, אבל לא הייתה ההמשכה של העברה והעתקה, והכי חשוב, הדפסה של הספר. וכאן אני צריך להוסיף משהו על חיבורים שנעלמו לגמרי, ואתן דוגמה לחיבור אחד מופלא כזה, ואינני יודע שוב מה הסיבה, ואיש איננו יכול להסביר. המקובל שהושפע מן ההגות הסופית, יצחק דמנעקו, בין סוף המאה ה-13, כתב כידוע לכל מי שעוסק בתולדות הקבלה ספר שהוא שייך לסוגה של פירושים על פירושי הרמב"ן לתורה, בעיקר בענייני סוד, שזה סוגה ספרותית שכמוה יש לנו לאו דווקא רק בענייני קבלה, יש פירושים על הפירוש של האבן עזרא למקרא, יש פירושים על הפירוש רש"י למקרא, זאת סוגה ספרותית. הספר שלו מאירת עיניים ידוע לחוקרים, הוא גם שרד עד למאה ה-20 בכתב יד, כתב יד העיקרי היה כתב יד מינכן, ויצאו מהדורה אחת בדפוס פחות משוחררת, מהדורה שהיא עבודת דוקטור מופלאה של המלומד הגדול ידידי עמוס גולדרייך,
אבל מסתבר שאותו יצחק דמנעקו כתב עוד חיבור. החיבור הזה שמו היה ספר דברי הימים. יהודים כתבו מעט מאוד ספרי היסטוריה, ועוד גם לזה נגיע במהלך שיחותינו בהתדיינות שלנו בענייני סוגות הספרים בכתבי יד ובדפוס. ספר דברי הימים של רבי יצחק דמנעקו לא שרד, אבל שרדו כמה ציטוטים ממנו. מתברר שבשני ספרים יש ציטוטים. הספר הראשון הוא הספר שהזכרתי כבר קודם, ראשית חוכמה, של אליהו דוידש, ששם הוא מביא כמה מעשיות שכנראה רבי יצחק דמנעקו בספר דברי הימים שאב אותם ממעשיות של הסופים. אבל היותר מעניין מבחינה היסטורית, הוא בספר היסטורי שנכתב במאה ה-15 בידי מלומד יהודי ספרדי אברהם זקות, ספר יוחסין. יש שם קטע גדול מועתק מספר דברי הימים, ובו עדותו של רבי יצחק דמנעקו כיצד הוא הגיע לספרד ונודע לו ששם נפוץ ספר הזוהר, ואמרו לו אנשים שמי שמחזיק את כתב היד, ויש גם שמועות שהוא המחבר, זה איש בשם רבי משה דלאון, ויש שם תיאור בעברית יפהפייה, מושך את הלב בעלילתו ובהרפתקאות שהאיש עובר תוך כדי שהוא מחפש את משה דלאון ואוסף פרטים על הספר. מי שרוצה לקרוא את זה לא צריך לרוץ למהדורה של יוחסין בהוצאת פיליפובסקי. במבוא של ישי התשבי לספרו האנתולוגיה הנהדר משנת הזוהר, הוא העתיק את המסורת הזאת. כללו של דבר, ספר שעל פי טבעו אתה אומר איך ייתכן שהדורות זרקו אותו ולא השתמשו בו. העובדה שלא השתמשו בו, אמר לי פרופסור חשוב באוניברסיטה העברית, אולי טעמם היה אחר מטעמנו. ואני אומר, לפעמים הסיבה היא אחרת, כמו שקורה גם למלומדים וחכמים בני זמננו. בני ביתם אינם יודעים ואינם מבינים מה עושה האיש טרוף הדעת ועוזה ההזיות שכותב יום ולילה, וכשהוא נפטר זורקים את כל מה שיש לפח האשפה. אם נמצא מישהו שכבר העתיק או קיבל העתקה של הספר והעביר אותו הלאה, לפעמים הספר שורד. לפעמים, אפילו בהקשר המשפחתי הזה, הוא גומר את חייו. מאזינות ומאזינים, אתם ברשת א' של כל ישראל, מאזינים לאקדמיה באלף, עם אורחנו הפרופסור זאב גריס מאוניברסיטת בן גוריון בנגב, והנושא היום הוא בין כתב יד לדפוס, המעבר מהעתקת כתבי יד לדפוס. אני רוצה לשאול אותך על המאירי כמשל. למעשה, מה אנחנו צריכים לשאול? מדוע הוא נשתמר בעותק אחד, או מדוע הוא לא נלמד? המאירי כמשל, כן? קודם כל, השאלה היא טובה והיא נוגעת ללא מעט חיבורים עבריים, כי לגבי השאלה של השתמרות, אמרתי, אנחנו לא יודעים בדיוק הסיבה. למה לא נשמר? האם נלמד או לא נלמד? לזה יש לנו מבחן פשוט, זה כמה מצטטים אותו, את הספר. אבל אני יכול להדגים דווקא מחיבור אחר של אחד מגדולי תלמידי החכמים במאה ה-16, המהר"ל מפראג, שידוע יותר בשכבות רבות של עם ישראל כיוצר הגולם מפראג, אגדה ידועה שמתגלגלת מן העת העתיקה לימי הביניים והלאה ליכולת ליצור גולם אדם. והמהר"ל מפראג הצליח באמצעות קשרים, גיוס כספים וכיוצא בזה, בימי חייו לפרסם חלק ניכר מספריו בדפוס. מה רוצה הגורל? במשך 250 שנה, מסוף המאה ה-16, פרוסמו ספריו, ועד שגילה אותם מחדש לא אחר מאשר הרבי, הצדיק החסידי, ישראל בן שבתאי מקוזניץ', והחליט להדיר מחדש את הספרים, הם לא נתפסים והם לא מצוטטים. עכשיו, נכון הוא שהוא כתב ספרים רבי כמות. עכשיו, ספרים רבי כמות, לפעמים, הם כשלעצמם לא נלמדים הרבה, ואני עוד אדבר על זה בקשר לתופעה הזאת, גם בכתבי יד וגם בדפוס, כי קשה למלומדים יותר ומלומדים פחות, להקל ספר שלם וללמוד אותו מכריכה לכריכה ולחזור וללמוד בו. הרבה יותר קל ללמוד בספר צנון
או להשתמש בציטוטים שמישהו ציטט מהספר הגדל הכמוד. וזו תופעת קבע שאנחנו מוצאים לפעמים הרבה ציטוטים מספר, ואז לכאורה למדו בו, וכשאנחנו בודקים את הציטוטים אנחנו רואים שאחד ציטט בדפוס, ואחרים העתיקו את הציטוט הזה לאורך הדורות, ולא קראו את הספר. עכשיו, הגורל של ספרים גדולי כמות, לפעמים היה מעניין משום שעיתים, כמו אליהו דיווידה שהזכרתי, המחבר עצמו כתב קיצור, שהוא איננו זהה למקור, הוא שמו תוצאות חיים, והוא היה מאוד פופולרי. לעומת זאת, ספרו של ישעיה בן אברהם הורוויץ, מקובל ובעל הלכה גדול, שהיגר ממרכז אירופה, מפראג לארץ ישראל, וגילה בה גם את קבלת הארי כשהגיע לכאן, הוא כתב ספר שכל כך התקדש, שהוא על שמו המחבר נקרא שלה הקדוש, שני לוחות הברית הקדוש. הספר הזה, שנתפס לראשונה באמסטרדם ב-1648, בחיבור אב קרס, קוצר בסוף המאה ה-17, שהגיע אפילו לתימן. אכן, הספר נדד הרבה, אבל עיקר ההשפעה של, בעצם אי אפשר להגיד אפילו דבריו של השלה, אלא חיבורו של המקצר, היא בספר קיצור שני לוחות הברית. חכם יהודי אשכנזי יחיאל מיכל אפשטיין קיצר את הספר. הקיצור העברי יצא בהמון מהדורות, ויותר מהדורות אפילו מהקיצור העברי, יצא הקיצור ביידיש של אותו מחבר, ושמו יפה עת חיים, כמו שם של ספר קבלים מאוד ידוע של חיים ויטל. עכשיו, מסתבר שבקיצור הוא עשה מה שעשו הרבה מאוד פעמים מקצרים של ספרי מוסר והלכה, כבר במסורות כתבי יד, אבל הרבה יותר משבא הדפוס לעולם, הוא בעצם תיק עבור קוראיו מנהגים. הרבה מאוד מנהגים שהוא מנהגים נחוצים, שהמחבר ציין אותם ונתן לזה הסברים קצרים. כך למשל, בקיצור שני לוחות הברית, למי שמתעניין ויפתח את זה בספרו של יחיאל מיכל אפשטיין, המהדורה העברית, הוא מביא עוד תוספות למאוז צור, ש... השרים אותו בחנוכה שאנחנו מתקרבים אליו, ממסורת אשכנזית שהייתה בידו. לימים התברר שמסורות אשכנזיות אפילו היו עוד יותר בתים, והיה מי שפרסם את זה בקובץ שנה בשנה ממסורת בית אבא שלו. מכל מקום, אני חוזר אל העניין עצמו ואומר שתופעה מעניינת ביותר היא ש... לגבי השרידות וההתקבלות של ספרים, זה לא רק המבחן של מה נשאר ומה לא נשאר ולמה ספרים מסוימים לא זכו, אלא גם ההסתכלות על המצאי בכללו מלמדת עוד דבר מאוד מעניין, והוא שספרים גדולי כמות, החל בגמרא, המשך בקבצים ההלכתיים כמו המשנה תורה או היד החזקה בגלל י"ד הכרכים של הרמב״ם במאה ה-12, או הארבעה טורים של רבי יעקב בן רבינו אשר, אבל לא רק הם, אפילו ספר תחכמוני של רבי יהודה אלחריזי, ספר השירה הגדול, ספרים עבי קרס וגדולים, כבר במסורות כתבי היד, ולאחר מכן התופעה חוזרת בדפוס. רוב העתקות בכתבי יד הם של חלקים שאנשים ראו אותם כנחוצים, אוהבו אותם. כך למשל, כדי להמחיש את זה, מן הגמרא עצמה אנחנו יודעים ש... העתקות שלמות, יש לנו כתב יד מינכן, אבל רוב העתקות הן העתקות של מסכתות בודדות, על פי צרכי הלימוד, וגם בהיסטוריה של הדפוס לאחר מכן, למרות שנעשו ניסיונות כבר בתקופת דפוסי הארס של משפחת שונצינו, לנסות להדפיס סט של הגמרא, ניסיון שלא הצליח לגמרי, ואחר כך יש לנו הדפסות נוספות, ניסיונות נוספים להדפיס את כל הגמרא, בבלי ואת שרידי הירושלמי, יחד עם זה תופעת הקבע היא לאורך כל ימי הדפוס עד הדפוסים בהצף במאה ה-19 שגמרות נתפסות בראש וראשונה מסכת על פי סדר הלימוד שצריכים אותו הלומדים וכדי לאפשר את זה לפי כיסם. אותו הדבר קורה לנו בכתבי יד כאשר אנחנו מדברים על העתקות של אמרתי קטעים מן
משנה תורה של הרמב״ם או מן הטורים. הקטעים המועדפים הם אלה שיש בהם נחיצות גדולה. בטורים כמובן הטור אורח חיים שעוסק במצוות טקסיות של יום יום, של חג, מועד ושבת. ובמקביל יש יותר העתקות בכתבי יד וגם בראשית הדפוס מספר האהבה של הרמב״ם שעוסק בענייני תפילה מאשר מספר המדע. למרות שקטעים מסוימים בספר המדע זכו להיות מחובבים ואהובים, כמו ההלכות דעות שישנו שם, או ההלכות תשובה. ההלכות דעות זה בעצם לא דעות במובן opinions, אלא מידות, תכונות, והדרך לטפל בהם על פי תורת האתיקה הימי ביניימית שמושפעת מהיוונית ומערבית, במיצוע של עניינים הקשורים בדברי חכמינו. ויש הקבלה אצל הרמב״ם בין מה שכתוב שם לספר שהוא כתב בערבית, בשעה שהלכות דעות ככל משנה תורה כתוב בעברית נפלאה. ספר הוא שמו הנהגת הבריאות, שזו סוגה ספרותית חשובה ומעניינת מאוד בימי הביניים בידי מחברים ערביים. אני כל הזמן אני מתלבט ביני לביני איפה לעצור אותך, אם כדאי לי לעצור את שטף הדיבור שלך וכולי וכולי, אבל שאלה שעומדת לי בקצה הלשון היא, עד כמה השתמרותם של ספרים קשורה או נמשכת לידיעת השפה העברית בקרב ההמון או המלומדים? קודם כל, זאת שאלה לעצמה מצוינת, כי אם בוחנים למשל את מצאי הספרים בכתבי יד ובדפוס בלשון הקודש, בשפה העברית, לעומת בלשונות היהודים, דהיינו, ערבית יהודית, שעל הרוב היא ערבית הנכתבת, ערבית ספרותית, באותיות עבריות, או גרמנית יהודית, שזה דיאלקט גרמני, היידיש, הנכתב באותיות עבריות, או ספרדית יהודית, לצורך העניין, שאלה הדיאלקטים העיקריים, הלדינו, אנחנו מוצאים גם כן דבר מאוד מעניין, שרק בתולדות השימושים בספרות הערבית יהודית דווקא, לאורך של כ-200 שנה בין המאה העשירית ל-12, קרה בעם ישראל עוד לפני שקרה באומות אירופה עם הרפורמציה, שלשון דיבור שהייתה לשונם של הרבים בארצות שתחת שלטון האסלאם, הייתה לשפה שבה נכתבו חיבורים גבוהים. הרמב״ם, כך לדוגמה, כתב את הביאור שלו על המשנה בערבית יהודית. הרמב״ם כתב את ספרו הפילוסופי בערבית יהודית, את מורה נבוכים. סעדיה גאון, לפניו בהרבה, במאה העשירית, כתב את הנבחר באמונות ודעות בערבית יהודי. בחיי איבן פקודה כתב את ספר המוסר החביב ביותר בימי הביניים אל קהילות ישראל, חובות הלבבות, שהושפע הרבה ממסורות סופיות, בערבית יהודית, בין המאה ה-12, קרוב לזמנו של הרמב״ם. עכשיו, כל זאת ספרות גבוהה. סעדיה גאון כתב פירושים לתורה שלדעבדנו שרדו רק חלקים מהפירושים הרחבים שמשה צוקר העדיר אותם, בערבית יהודית נפלאה, אם כדרך כותבי המסורות המוסלמיים, הקדמות זה לא תודות לבני משפחה וידידים, אלא טענות יסוד שבהם פותחים כל כתיבה של ספר. הקדמות מפורטות וארוכות מאוד שהן, איך אומרים, בחזית הידע שהייתה בזמנו להוגה יהודי ולא יהודי. ממש שימוש בהקדמות כשם שהרמב״ם עשה בפתיחה של החלק השני של מורה נבוכים. אבל תופעה כזאת איננה אצלנו בזרם העיקרי של הספרות בלשונות המדוברות של יהודים, שהוא ביידיש. עכשיו, הספרות ביידיש בכתבי יד ובדפוס עד אפשר להגיד כמעט לרבע האחרון למאה ה-19 הייתה שפחה של הספרות בלשון הקודש. זו הייתה ספרות בלשון שברוב התקופות הייתה לשונית ששנה אל תידיש, ששמרה ורצתה לשמר מסורות פופולריות, מדרשיות, מנהגיות, להעביר אותם ליהודים ויהודיות שלא מסוגלים לקרוא בלשון העברית, ובתוכם ידוע במיוחד הביאור לתורה צנע אורנה, שיש לו עשרות רבות אם לא יותר מ-100-200 מהדורות
לאורך הדורות. יחד עם זה, שלא כמו באירופה, שעם הרפורמציה, בימי לותר וקלווין, שניתנה לגיטימציה לכתוב ביבליות ואחר כך ספרי חול בלשונות המדוברות, היידיש מעולם, אמרתי, עד סוף המאה ה-19, לא הפכה לספרות מרכזית כספרות חול של העם היהודי. ואמרתי, הנס היחיד מהבחינה הזאת היה בהופעה של הערבית היהודית לאורך של כ-200 שנה. זה לא קרה גם, אפשר להגיד, בלדינו, למרות שיש שם חיבורים חשובים ומפוארים, כמו המעם לועז של יעקב חולי, יש לנו הוגים כמו משה על משנינו. זה הספר הארוך ביותר ביהדות, נכון? בבקשה? זה הספר הארוך ביותר ביהדות. הוא אחד מהקבצים הגדולים ביותר, מתחרים בו בפירושים על התורה הגור אריה של המהר"ל מפראג, ועוד כמה חיבורים עבי כרס, אבל הוא אחד מהגדולים ביותר שישנם בידינו. על כל פנים, מה שאני מנסה להשיב הוא לשאלה שהלשונות המדוברות אצל היהודים היו תפלות ללשון הקודש. אבל כאן נגיד דבר חשוב ביותר שבשביל להדגיש את החשיבות של לשון הקודש. לשון הקודש לעם ישראל הייתה מבחינה ידועה דומה ללטינית לאומות הנוצריות, שהייתה השפה לעילית שבה נכתבו לא רק ביבליות, אלא נכתבו ספרי פילוסופיה, ספרי חוק ומשפט, ספרים במדעי הטבע, והיא הפכה ללשון הבינלאומית של המלומדים. אבל בעם ישראל, בניגוד ללטינית, הלשון העברית שימשה בעיקר כלשון קודש, בראש ובראשונה להעברת הטקסטים הקנונים, חומש והשימושים בו בקריאת התורה בבתי הכנסת, העתקות שנעשו על גבי מגילה בבית הכנסת, מגילת קלף, והספרות חול שנכתבה בשפה העברית בלשון הקודש, היא אכן הייתה גם כן, בגלל שהדת מילה את החיים, אז יש לנו שירה ופיוטים, יש לנו בתוך הספרות הזאת גם חלק מספרות מוסר ולפעמים לא חלק ממנה, קבצי מעשיות שעוסקות בחיי החולין. אבל, וחשוב להדגיש את האבל הזה, הידיעה של השפה העברית היא הייתה נחלתם של לא רבים במשך הרבה דורות. ולמעשה, ההמון היהודי, או שהקריאו לו ותרגמו לו מתוך כתבים עבריים, או שסיפרו לו בפרפרזות, בעל פה, בלשונות המדוברות. וכאן אני חוזר לעוד עניין שקשור בתרבות אוראלית. תרבות אוראלית היא גם מה שלא רק מצטטים בעל פה זכרנים, אלא גם מה שאנשים יודעי קרוא מקריאים לשומעים שאינם יודעי קרוא. תופעה שידועה לכל הורי לילדים שדורשים ממנו הלוך וחזור, ולמעשה יודעים בעל פה את הטקסטים, סיפורי הילדים שההורי מקריא להם וההורי איננו יכול לדלג מתוך החומר הכתוב, כי הילד יודע מה בא אחרי מה. עכשיו, במשך דורות אצלנו, אוכלוסייה שכמו באומות העולם הייתה מודרת פעמים הרבה מזכויותיה האנושיות הבסיסיות, נשים, הם נסתייעו בפיתוח יכולות השימוש באינטליגנציה הטבעית שלהם באמצעות זה שאחיהם או אישה אחת שידעה קרוא הקריאה להם. נשים שהקריאו להם עם תופעת קבע. אגב, העניין של הקראה לציבור בשעה שספרים פחות מצויים היה עוד נפוץ אפילו בילדותי, ואפילו פה, בכל ישראל, היו תוכניות שבהם היו מקריאים. היו קריינים שהיו מקריאים סיפורים לשומעים, שאני חושב שהדבר הזה פתח בפני פתח לדברים שלא הגיעו אליהם באופן פרטי ועצמאי. מכאן אני רוצה להמשיך עוד קצת בקשר לעניינים שבין הספר בכתב יד ובדפוס. התקופה שספרים היו בכתבי יד היא הקימה מתוכה אוכלוסיות של אנשים שקוראים להם בשפה יפה אקדמית הרפובליקה הספרותית. אלה השם קשורים ביצירת הספרים, בהפקה שלהם, בהפצה שלהם, וכמובן הקוראים. הדבר המעניין הוא שנשווה אותו גם מאוחר יותר לאוכלוסייה המקבילה בימי הופעת הספר בדפוס,
או שאפשר למנות כאן מחברים, שתופעה מאוד מעניינת בתולדות הספר בכתב יד, שלפעמים שרדו לנו מאותו המחבר לא סתם שלוש העתקות של אותו החיבור, אלא מתברר שכל העתקה היא מהדורה או מהדורה משוכללת. הדברים האלה לפעמים דומים, עד כמה שהדבר מצחיק או עצוב, לזה שמחבר בימינו מקבל את הטיוטה הראשונה להגעה מהדפוס של חיבור שהוא כתב, והוא עושה עליה שינויים מפליגים. אני יודע שכשעבדתי כמביא לדפוס עבור רבעון באוניברסיטה העברית, מחקרי ירושלים במחשבת ישראל, למדתי מקודמי המנוסים ממני ברבעונים אחרים, שכדאי מאוד לעשות מאמץ לא לתת למחברים הגעה לא מעומדת של המאמר שלהם. כי אם אתה נותן הגעה לא מעומדת, הוא עושה שינויים מפליגים והופך את המאמר ראשו על זנבו או זנבו על ראשו. אם אתה נותן הגעה מעומדת, שכבר כל הטקסט מסודר, הוא יכול אולי במרווחים שישנם בתוך הערות שוליים להכניס עוד כמה מילים, והוא לא יכול לשנות את הטקסט. כשאני חוזר אל המחברים בימי הביניים, יש לנו לפעמים כמה מהדורות, והמלומדים צריכים להחליט מהי מהדורה אחרונה. עד כאן תוכניתנו להפעם. אורחנו היום הוא הפרופסור זאב גריש, ששוחח על הנושא בין כתב יד לדפוס, המעבר מהעתקת כתבי יד לדפוס. תודה לך פרופסור גריס, תודה לידידי הטכנאי יוסי תנורי, מאזינות ומאזינים יקרים, תודה שהייתם איתנו, נשתמע בוודאי בפרק הבא, כאן אפרים יעקב. רשת א' של כל ישראל מגישה אקדמיה באלף.